שלום, אנחנו כאן בבית משפחת קדוש במושב תאשור שבדרום. נכנסים לבית, התקנו פה מערכת נשלפת של אייבק עם המנוע משוכלל, כמו כן התקנו יאה במטבח. שימו לב, הבית ביחד, המרחבים. בואו נראה את הצינור הנשלף. אני פותח את השקע, שולף בשלילות הצינור. הצינור פה נשלח עד 15 מטר. מפעיל את המערכת, מחבר את המוט ומתחיל לעבוד. מערכת מצוינת, מערכת נשלפת מצוינת של חברת אייבק. ברגע שאני רוצה להחזיר את הכל לקיר, אני פשוט מנתק את המוט, נשים את הוואקום, וכל הצינור חוזר לקיר. מוצלח, מומלץ.